On September 28, 2015, a 15-year-old Jewish boy named Natan had a near-death experience in heaven that revealed that President Obama conspired with the Muslim Brotherhood to overthrow President Mubarak and install a Muslim Brotherhood government in Egypt, when it reveals that the war described in Zechariah 14:1-5, in which all the nations gather against Israel, had already begun, and that President Obama started it. כל הגויים, כל הערבים, כולם שתבואו נגד עם ישראל וידחו במלחמה הזאת. בהתחלה, כל אחד עכשיו תרצה את עם ישראל, כירושלים, את ישראל, כולם ירצו אותה. את ירושלים, כן. וכולם ירצו אותה, כל העולם. לא התייחסו אלינו פשוט, פשוט ירצו. כולם ירצו, כולם ירצו אחד נגד השני, כי ירצו אותנו. כמה זמן ייקח? מה? לא הרבה זמן. כמה זמן ייקח? הכל זה, כל הדבר הזה, של הדברים הרי ייקח שבועיים. מה שיקרה זה כך, כולם יתאחדו ולחמו נגדם נגד עם ישראל, ועם ישראל ימותו הרבה מאוד אנשים. כמה מיליון של אנשים ימותו, מלא אנשים, ולחמו נגדם גם. אנחנו, צה"ל כאילו יצליח לעדוף את זה ליומיים, לפי מה שאני ראיתי, ואז פשוט כולם ירבו אותנו, ולא היה לנו במי להיעזר, רק בקדוש ברוך הוא. ואז מה שיקרה... רגע, שאני אבין. במלחמה הזאת צה"ל מחזיק יומיים. יומיים. ואחרי יומיים? אחרי יומיים כבר לא. אין צה"ל. אין צה"ל. אז הכל פתוח? הכל פתוח. עכשיו, אתה יודע איזה... הוא מצטרף אליו, איראן מצטרף אליו. איראן? כל האו"ם. כן, רוסיה, דרום קוריאה, כולם, כל האו"ם, ממש כולם. כולם, כל... 70 אומות שעברו נגדנו, 70. איפה דאעש פה? דאעש, מה שהם עשו, לפי מה שאני ראיתי, זה יחטפו אנשים. פשוט יחטפו אותם. יחטפו אנשים שלנו. כן, כמו שעשו לגלעד שליט, כאילו ככה עשו, כאילו יחטפו אנשים ולא עשו ששמרו אותם, כאילו, ויענו אותם. עכשיו מה שראיתי גם זה שהר הזיתים ליד ירושלים הוא כאילו מי שיזכה להינצל אז ההר הזה ייבקע לשתיים וברגע שההר הזה ייבקע לשתיים בשנייה הזאת המשיח יתגלה לעיני כל חי לעיני כולם, לעיני כולם פשוט כולם יראו שזה המשיח, יבינו, זה המשיח, הנה הוא יתגלה לעיני כולם, הוא יעמוד בפתח שם של הר הזיתים והוא יגיד מי זוכה להיכנס ומי לא מי שלא זוכה להיכנס נשאר בחוץ ומת מי שזוכה להיכנס נמצא זה נפתח? נפתח לשתיים פתאום, משהו לא, לא, יעלו שתי רעידת אדמה? לא, לא, לא אטום? לא, לא מה? לא יעלו, בהר הזיתים יש כבר, נכון? אז יעלו שתי מתים פשוט יקומו לחיים שתי מתים אחד מפה, אחד מפה וזה ייבקע לשתיים אריה הנביא אומר שכן, יצא ביום ההוא לחם מקרב ועמדו רגליו ויאמרו על הר הזיתים אשר על פני ירושלים מקדם, ונבקע הר הזיתים מחציון מזרחה וימה, גא גדולה מאוד, ומש חצי הר צפונה וחצי דגבה. זה בוודאות יקרה אם ימשיכו ככה, אם העולם ימשיך ככה, זה בוודאות משיכה. עכשיו, שאלה פה מישהי שאלה טובה, ואני רציתי גם לשאול אותך. איך אני יודע שזה מתחיל? זה יבוא בבום. קודם כל זה כבר יתחיל. יתחיל איזה משהו שפתאום יפרוץ. כל החדשות, הכל, הכל, כולם יגידו מלחמת העולם השלישית פרצה. פשוט כולם יבינו את זה. זהו, אין זמן, ואז ככה יתחיל, וכולם יבינו שהשם אחראי למעשה הזה. זאת אומרת, יקרה איזשהו אירוע ביטחוני, שמזה יצא מכלל שליטה, וכולם יתחילו ללחם אחד בשני. כן, בדיוק. ובהתחלה הם ילחמו אחד בשני. כן. ואנחנו? אנחנו לא נהיה מחוץ לזה, ואחרי זה כולם יתאחדו, יבואו נגדנו. אז רגע, רגע, נתן, נתן, יש לנו גוג ומגוג שזה כבר התחיל. זה כבר התחיל. יש לנו את התבוסה, הם כובשים, מגיעים לירושלים, הר הזיתים נבקע. כן. מי שנכנס להר הזיתים זה בעצם הגנה עליו. כן. הגנה עליו, ואז השם מופיע. כן. הוא זה שנלחם בגויים. בדיוק. הוא בא, אתה אומר, עם חלוק וכתמי דם, והכתמי דם האלה הם בעצם כתמי דם של כל היהודים שנהרגו רק בגלל שהיותם יהודים במשך כל הדורות. כן. רק
נשאר של הגויים, אבל מה שיותר מעניין זה אנחנו. השם נוקם בגויים, אתה יודע באיזה דרך? מה שכן, פשוט בכמה דקות זה יקרה, פשוט יעבור את הכל. פשוט אתה רואה, ראיתי את זה מלמעלה, ראיתי פשוט כל הבניינים, כל המקום שטיפלו, התמוטטו, כל מדרגה, כל חומה, הכל פשוט טיפול. התמוטט, פשוט הכל התמוטט, פתאום. היה מקומות מסוימים, רק אם יש מקומות של למשל צדיקים, אז לא יקרה הדבר הזה, לא יפלו המדרגות והחלות. זה יהיה רק בישראל או בכל העולם? זה יהיה בכל העולם.